אוקיי, אז על מה אנחנו בעצם מדברים? בואו נתחיל לרוץ עם ה... מה שאני אעשה בהרצאה הזאת, זה אני אנסה כן להגיע לאיזשהו בשר, אבל בהתחלה אני אתן קצת מוטיבציה, על מה אנחנו בעצם מדברים. אז אני בעצם מגיע מתוך עולם שנקרא ראייה חישובית, ובראייה חישובית מה שלימדו אותנו לפני הרבה שנים, בואו נראה למה זה לא מוחק את הסיפור, בראייה חישובית מה שלימדו אותנו לפני הרבה מאוד שנים, שיש בעיה מאוד מאוד קשה וזו בעיית הסיגמנטציה. אוקיי, איך לקחת ולהפריד אובייקטים מתוך תמונה? ואם אנחנו יודעים לפתור את בעיית הסיגמנטציה, זה דבר שהיה מקובל לפני איזה 15-20 שנה, בעצם פתרנו על, לא על מישור בעצם, על חתיכת ספירה אחרת, והמוח אחרי זה עושה את הפיוז'ן, ובעצם לפי המקומות של ההיטל של אותה נקודה על גבי הרטינה, הרטינה השמאלית והרטינה הימנית, המוח יודע לפענח את המרחק של אותו אובייקט מהאדם. אז תחשבו שפה יש לי שתי עיניים, עין ימין ועין שמאל, רק אנחנו החלפנו את אחד העיניים במקרן, קונספטואלית זה לא משנה יותר מדי, ואנחנו מסוגלים לקלוט את העומק כפי שאנחנו יכולים לראות פה למטה, אוקיי? אז זה נקרא גוף גיאומטרי. במקרה הספציפי הזה, לגוף הגיאומטרי גם יש צבע, אני גם יודע לקלוט את הצבע שלו. אז עוד מעט נדבר בדיוק על הממדים של מה שאני רואה פה, אבל יש לי משטף, יריעה דו-ממדית בתוך R3, ומעבר לזה, לכל נקודה יש גם אפיון של צבע, של אדום, ירוק וכחול, לצורך העניין. אם אני, בסופו של דבר, אני יכול לספר לכם שאנחנו מכרנו את החברה הזאת, פתחנו סביב העניין הזה חברה, מכרנו את זה לאינטל, פה יש את מולי עדן שמציג את הגודל של ה... בנינו, זה אפשר לראות את זה לעומת מטבע קלאסי אמריקאי ומטבע של לס וגאס, וזה מול המתחרים, שכאשר המתחרים באותו זמן היו הקינקט, היום שכמובן כבר יותר קטנים, היום חברה אחרת שנמכרה לאפל, שמה את הפריים סנס, שמה את הסנסור שלה בקצה הטלפון, והיום כבר לטלפונים החדשים יש לידר, איזשהו סורק, מבוסס לייזר שיודע לתפוס את הגיאומטריה של הסביבה, אבל לפני 5-6 שנים ככה נראה הסנסור שלנו לעומת המתחרים, וכאשר עובדים בתעשייה, אני כמובן רק יעצתי לתעשייה, אז להבדיל מהאקדמיה שבה אנחנו עושים את הכל אופטימלי ביחס למקום, לזמן, לדיוק, כשאתה עובד בתעשייה אתה גם ממזער ביחס למה שנקרא העלות. אוקיי? עכשיו, בסופו של דבר, המכשיר הזה מאפשר לנו לראות מה שנקרא עומק. מה שניתן לראות פה בחלק העליון של התמונה, זה תמונת העומק שמוציא הסנסור הזה, שמבוסס במקרה הזה על ידי מקרן ומצלמה. אתם יכולים לראות, סליחה, אתם יכולים לראות שלמעלה, אם אני אסמן את זה למעלה, זה האוטפוט של המצלמה של אינטל, ולמטה, לקחנו את תמונת הצבע, ומה שעשינו זה השתמשנו במודל מאוד מאוד פשוט שאומר שהצבע שאנחנו רואים בכל נקודה ונקודה הוא בעצם פרופורציונלי לכיוון של מקור האור, לזווית בין מקור האור לבין הנורמל המשטח. אז אם למשל אני מסתכל על פיסת משטח קטנה, כן, זה חתיכת משטח קטנה, וזה הנורמל למשטח בנקודה הזאת, ומקור האור, אני קורא לו אל, הוא מהנקודה הזאת, אז מה שהתמונה שאני אראה היא פרופורציונלית לזווית בין הנורמל המשטח למקור האור. אם קצת בנפנופי ידיים, אם זה המשטח שלי והאור מאיר מפה, אז כאשר המשטח בדיוק ניצב למקור האור, אני אראה תמונה לבנה, וככל שהמשטח מסתובב ביחס לכיוון האור, אני אראה תמונה יותר כהה. אוקיי, אז אני מכניס את הסיפור הזה לתוך המשחק, ומסתבר שסטודנט שלקח את הקורס שאתם לוקחים כרגע, או לפחות חצי מהקורס שאתם לוקחים כרגע, ידע להחזיר בחזרה את החיוך לדרדס הזה שאנחנו יכולים לראות פה למעלה. הוא עשה את זה על ידי תוספת של המשוואה הזאת למשחק. הוא עשה את זה בשיטה שנקראת שיטה אקסיומטית, כלומר בוא ניקח ונפתור בדיוק את המשוואה הזאת ככה שהנורמל בכל נקודה ונקודה ייראה דומה לנורמל שהתמונה נותנת לי, אבל אני אראה לכם יותר מאוחר שגם ניתן לבצע את אותה פעולה בדיוק, על ידי אימון של רשת, אוקיי? Neural Network. אז בקורס הזה אנחנו לא נלמד אתכם על מה הם Neural Network, אני מניח שאת הבסיס ברשתות אתם יודעים איזשהו מקום, אבל מה שכן נעשה זה נשתמש ברשתות על מנת לקחת ולהציב מין תנאים כאלה, בוא ניקח ונשים פה מינוס ונשים את זה בערך מוחלט, ואופ, יש לי לוס.
יש לי לוס שאיתו אני יכול לאמן רשת, אוקיי? אז מה שנעשה זה בעצם משתמש בכל הפילוסופיה האקסיומטית כדי להגדיר לוסים לרשתות שאותן אנחנו נאמן. אני מקווה שאתם, בואו נעשה קצת מיות שנייה אחת, אני מקווה שאתם לא שומעים מה הוא מדבר, אבל מה שאתם כן יכולים לראות זה בעצם את המצלמה שיושבת פה, מצלמת את השחקן הזה שמדבר בריל טיים, ומייצרת בריל טיים אבטר. אותה חברה שעשתה את זה השתמשה במצלמה שלנו, ונמכרה לפני 4-5 שנים לאפל, והיום כנראה שאתם יכולים לראות חלק מהאפליקציות שלהם מופיעים בכל מיני מקומות. אז בואו נעבור קדימה. ככה נראה היום סנסור החדש של אינטל שמבוסס לידר, אני אקפוץ קצת קדימה, יש פה איזשהו סרטון שמדבר על איך זה בנוי בדיוק, יש איזשהו לייזר שיורה, ויש איזשהו סנסור שקולה אותו, שקורא אותו, ואנחנו בעצם יכולים לקבל דיוקים שהולכים וגדלים, הולכים וגדלים. מה שאני מצפה שעד שאתם תגמרו את הלימודים שלכם, יהיו סנסורי עומק מאוד מאוד מדויקים וזולים, אוקיי? והקומבינציה של שתי התכונות האלה בעצם תיתן לכם אפשרות להשתמש בכלים שאתם לומדים בקורס על מנת לפענח מה שאתם רואים, להבין ולעשות לא רק להוציא חבילות, אלא גם לעשות ניתוחים לצורך העניין. אוקיי, עוד נקודה אחת שאנחנו נתייחס אליה, או שבעצם ראוי להתייחס אליה, היא העובדה שמדעי המחשב שינה את פניו כמעט לגמרי, אני אגיד בעשר שנים האחרונות. הייתה מהפכה, וזה לא סוד, המהפכה הזאת נקראת רשתות נוירונים או רשתות עמוקות, או רשתות עמוקות חישוביות, DNN, CNN, והקסם ברשתות האלה, או לפחות בשלב הראשון של מה שהרשתות האלה יכולות לעשות, זה העובדה שאנחנו משתמשים בתכונה שחלקכם למד אותה, והיא linear shift invariant, והעובדה שאני בעצם, כשאני מסתכל על תמונה, אני יכול להפעיל קונבולוציה. אז אם אני מסתכל על ה-AlexNet או על ה-ImageNet, לא משנה אם זה מי משלושת החבר'ה האלה שבעצם עשה פופולריזציה לכל התחום הזה שנקרא רשתות עמוקות, אז אפשר לראות שבהתחלה אנחנו משתמשים ביתירות, בעובדה שאותו פילטר בדיוק עובד באזור אחד בתמונה, לעומת אזור אחר בתמונה, על מנת לקחת ולנפח את התמונה שלי לאוסף מאפיינים שאיתם בסופו של דבר אני אעבוד. אז כאשר יש לי תמונה ואני מסוגל להפעיל עליה קונבולוציה, אז כולם שמחים, אנחנו יודעים לקחת את הרשתות קונבולוציה האלה, לאמן אותם ולקבל כל מיני דברים יפים ומעניינים. למשל, זה איזושהי עבודה של דוקטור גיל שמאי, דוקטורנט שלי לשעבר, שמה שהוא עשה זה הסתכל על תמונות שנקראות היסטולוגיה, תמונות שפתולוגים לוקחים במקרה הזה מרקמות שד, על מנת לאבחן סרטן שד, ומה שהפתולוגים עושים, הם צובעים את הרקמות האלה בצביעה מאוד זולה, שנקראת HNE, המטוקסילין ויוזין. זו צביעה שנותנת לנו מין תמונות כאלה. עכשיו, ראינו אם יש סרטן או אין סרטן, ומה החומרה שלו, על מנת להתחיל בטיפול הנכון, רצוי להבין לאיזה רצפטורים הורמונליים הסרטן הזה נקשר. לצורך העניין, מה שעושים בשלב הזה, זה צובעים את הרקמות, את הרקמות שהוסרו, בדברים שנקראים צביעות אימונו-היסטוכימיות, אפשר לראות פה כיצד הן נראות. זה בדרך כלל לוקח עוד זמן, עוד אפורט, עוד אבחון של הפתולוג, והשאלה, האם אני יכול להסתכל רק על הצביעה המקורית הזולה שעולה לי איזה חצי דולר, בלי לבזבז את העשרות או מאות דולרים שעולה לי הצביעה היקרה. ומסתבר שכן, ומה שגיל עשה, ביחד עם קבוצה של רמב"ם, קבוצת רופאים גיל ורון סלוסברג, עוד דוקטורנט אצלי, ביחד עם קבוצת רופאים, יואב גיננבאום, רידואק וזיו גיל, זה בעצם להראות שאם אנחנו מסתכלים אך ורק על הצביעה הזולה, אנחנו יכולים להפעיל, למצוא את הרצפטורים ההורמונליים. עכשיו, הם הוכיחו את זה, זאת אומרת, אנחנו הוכחנו את זה חישובית, אנחנו הוכחנו את זה סטטיסטית, ואז אתה ניגש עם זה לפתולוגים, ופתולוגים קשה מאוד לקבל את העובדה שאתה יכול להסתכל על התמונה המקורית, שהם צריכים לצבוע אותה בעוד צבע ולהגיד, לתת את המסקנות כאילו, הייתי יודע, כאילו צבעתי אותה בצביעה המתקדמת. אבל עובדה שאנחנו יודעים לעשות את זה. אז זה דבר מעניין, זה שימוש ב-convolutional network,
ביתירות בתמונה, ובדברים שהם כמעט קלאסיים, האתגרים פה הם גם אתגרים חישוביים של איזון הדאטה, יש לי הרבה מאוד לא חולים ומעט מאוד כן חולים, וגם שימוש מושכל במה שנקרא CNN. אבל כרגע נשאלת השאלה, וזה עשה אותנו מאוד מאוד, מאוד מאוד מפורסמים, פה אתם רואים את גיל שמי, רגע, אתם רואים את גיל שמי? בצד ימין אתם אמורים עוד מעט לראות את גיל שמי, עובד בתוך המרתפים של אחד מבתי החולים, ובעצם עובד על ביג דאטה. בכל ארון כזה, בכל ארון כזה שיש פה, יש מאות מגירות, בכל מגירה יש אלפי סליידים, בקיצור, ויש עשרות אם לא מאות ארונות כאלה, ואנחנו צריכים כרגע לגשת לדאטה הזה, ולכן אנחנו קוראים לו ביג דאטה. אני עושה את זה ככה. לא מחק. טוב. הכי יפה פה... משנה את השאלה, מה קורה כשאני ניגש לגופים שהם גיאומטריים? כלומר, נושא הקונבולוציה כבר לא טבעי כמו שהוא היה קודם. ואז אני ניגש לפילוסופיה של רנה דקארט, כן? אותו אחד שהמציא את הקרטזיאן קואורדינטס, שאמר, אם אני חושב משמע אני קיים, בכל הקטע הזה הפילוסופי, ואז בעצם השאלה הייתה, האם אני יכול לקחת ולתרגם גיאומטריה למשוואות אלגבריות, אוקיי? ומסתבר שניתן, ניתן לקחת ולתרגם גיאומטריה למשוואות אלגבריות, את זה אנחנו ננסה לעשות בקורס הזה. אני לא רוצה שתסתכלו כרגע על המשוואות, אז בואו נעשה מיד מין דבר כזה. אבל תחשבו שהבעיה שיש לי, הבעיה הבאה, יש לי איזשהו משטח, יש לי איזשהו משטח, ועל המשטח הזה יש שתי נקודות, ואני רוצה לדעת מה המרחק בין שתי הנקודות האלה על גבי המשטח עצמו. אוקיי? אז אלו מכם עם מדעי המחשב מיד יגידו, בוא נשים במקום משטח, נגדיר אותו בתור גרף, למשל אוסף משולשים שיגדירו, יקרבו את המשטח העקום הזה על ידי אוסף מישורים קטנים, ואם אני שם מספיק משולשים אז אני אוכל להתכנס להגדרה הרציפה של המשטח, וכרגע אני אעבוד על הגרף הזה. מסתבר שזו שיטה מאוד מאוד חכמה, אבל, ולחפש מסלול בגרף, אני יודע, אלו מכם שלמדו תורת הגרפים, אני כנראה יודע לעשות את זה ב-N log N, N זה כאשר N זה מספר הקודקודים שלי, אבל מסתבר שגרפים משרים מטריקה מאוד מאוד לא טבעית על הבעיה. אז אני נדרש לעשות משהו אחר. ולצורך העניין עבדנו על הבעיה הזאת, הבעיה הזאת מסתבר בעיה מעניינת, פתרנו אותה בשיטות קלאסיות, ואז מסתבר ששיטות הקלאסיות הביאו שני פתרונות, שני סוגים של פתרונות. פתרון אחד נתן פתרון שהדיוק שלו הוא, הוא בקירוב האורך של המרחק בין שני קודקודים, אוקיי? אם אני מסתכל על הקירובים שנעשו, אז בעצם הקירוב שלו הוא המרחק בין שני קודקודים, והסיבוכיות שלו היא מספר הקודקודים. זאת אומרת, היה לי משהו שהסיבוכיות שלו הייתה אורדר של מספר הקודקודים, והדיוק שלו היה המרחק בין הקודקודים. מצד שני, היה משהו שקראו לו אקזקט, אבל למעשה הדיוק שלו היה האורך בריבוע, וכמובן שכאשר אני מקטין את האורך, המספר הזה הולך וקטן, אבל הסיבוכיות שלו הייתה אורדר של N בריבוע. ואז שאלנו את עצמנו, האם אמפירית אני יכול לקחת ולאמן רשת שתביא לי את הדיוק הזה, את הדיוק הזה עם הסיבוכיות הזו. אז מאסטר של בחור בשם משה ליכטנשטיין הראה שאכן אמפירית ניתן לעשות מין דברים כאלה, אני לא אבלבל לכם את המוח, אבל אני רק אגיד לכם שעל ידי רשת שאתה מאמן לחכות את האפדייט של חישוב מרחק מנקודה, אתה יכול להגיע למשהו שיש לו את הדיוק הריבועי בעוד שהוא עובד בצורה לינארית. ושוב פעם, לפני שנה זכה בבסט פייפר אוורד באיזשהו כנס שנקרא סקייל ספייס אנד וריאשנל מתודס. עוד שאלה מעניינת, שאני אתחיל בעצם מהנקודה הזאת, זה איך אני הולך ומשווה בין גופים קשיחים. אז בוא נגיד שגוף קשיח במרחב הוא אוסף כל הנקודות שמרכיבות אותו. ואני רוצה להשוות בין שני גופים כאלה. נשאלת השאלה כיצד אני יכול לעשות את זה. אז אם אני הולך אחורה למשהו כמו 120 שנה,
הסתבר שמתמטיקאים שמו לב שאם אני מסתכל על אוסף הנקודות שמרכיבות את הגוף, ואני כרגע מתחיל להשוות את המומנטים, זאת אומרת את כל הקורדינטות ואת הקורדינטות בריבוע, ואת הקורדינטות מוכפלות אחת בשנייה, מה שנקרא מומנטים, אז אם אני לוקח מספיק מומנטים, אני יכול להשוות שני גופים קשיחים. בצורה שתהיה יותר ויותר מדויקת, כאשר אני לוקח יותר ויותר מומנטים, אוקיי? אז זה השוואה במומנטים, זו שיטה קלאסית, הולכת ליאנג ב-1903, ואחרי זה אנשים משתמשו עם זה שוב ושוב ושוב. ואז נשאלה השאלה אם אנחנו יכולים להשתמש בשיטה הזאת על מנת לעשות קלסיפיקציה של גופים. אז לפני 20 שנה ככה עשו קלסיפיקציות של גופים בצורה אקסיומטית, ולפני מספר לא גדול של שנים, נעשה את זה ככה, פחות או יותר לפני 3 שנים הגיע סטודנט בסטנפורד, האוסו, שאמר בוא ניקח את השיטה הבאה כדי להשוות בין גופים, כדי לעשות קלסיפיקציה בין גופים. מה שהוא אמר זה בוא ניקח את הקורדינטות של כל אחת מהנקודות שמרכיבה את הגוף שלי, נכניס אותה לתוך רשת שהאוטפוט של הרשת הזה יהיה וקטור באורך 1024, כלומר אני עושה מה שנקרא ליפטינג, אני מקבל את ה-X, Y ו-Z, 3 מספרים לרשת, וכל נקודה כזאת אני עושה לה פוף לתוך מרחב 1000 ממדים. אז כל נקודה כזאת קיבלה, עלתה לוקטור משלושה מספרים, נהייתה 1000 מספרים. כרגע קורדינטה קורדינטה של כל ה... שנוצרה לי מכל אחת מהנקודות, אז אם התחלתי ב-3000 נקודות, כרגע יש לי 3000 נקודות, בהתחלה הנקודות האלה היו ב-R3, כלומר במרחב 3 ממדי, כאלה, כרגע ה-3000 נקודות האלה חיים לי בתוך מרחב 1000 ממדי. וכרגע אני שואל, מכל אחת מהנקודות, תרוצי על הקורדינטה הראשונה שלך, ותבחרי את המקסימום. השנייה, תבחרי את המקסימום, אוקיי? אז אני בעצם, מתוך 3000 כפול 1000, מקבל וקטור בגודל 1000, אוקיי? והוקטור הזה, מסתבר שעם הוקטור הזה, החבר'ה מסטנפורד הצליחו לעשות קלסיפיקציה לא רעה בכלל. אתם רואים, בוא נה, מה השיטה המפגרת אותי בעצם עושה? מה זה, סתם אני לוקח שלושה מספרים, מעיף אותם ל-1000 ממדים, מקפל את הכל ל-1000 מספרים, ועם הוקטור הזה איתו אני עושה קלסיפיקציה, האם יש משמעות לעניין הזה? ואז אלו מכם שידוע על השיטות הקלאסיות אומרים, כן, בעצם אם אני מסתכל על הממדים האלה בתור מומנטים, זאת אומרת זה יהיה מומנט ראשון ומומנט שני ומומנט שלישי וכן הלאה וכן הלאה, אז למעשה המקס פולינג הזה, כן, מה שאנחנו קוראים היום ברשתות מקס פולינג, כלומר ללכת לאורך הציר ולבחור את המספר המקסימלי, הציר הראשון והשני וכן הלאה וכן הלאה, בעצם אם הייתי מחליף את המקס פולינג באברג'ינג, במיצוע, אז הייתי פחות או יותר חוזר על דעת גדולים כשדיברתי על, על מומנטים, אוקיי? אז אם אני לוקח את הרעיון של מה שנקרא פוינט נט, ומחליף את הקורדינטות, ולא רק קורדינטות, בואו נעשה ליפטינג לפיצ'רס, ניקח ונחליף אותם, לא בתור X, Y, Z, אלא אני גם אקח את הריבוע של X, ריבוע של Y, ריבוע של Z, וכמובן מומנטים מסדר שני, אני גם מחפש את המכפלות בין הקורדינטות. ואותן אני מזין לרשת, אז מסתבר שאם רשת הרבה יותר קטנה והרבה יותר יעילה, כאשר אני חוזר בדיוק על אותן שיטות, אני מסוגל להגיע לקלסיפיקציה עם תוצאות הרבה יותר טובות. אז מסתבר שלהכיר, להבין שיטות קלאסיות עוזר מאוד כאשר אנחנו ניגשים לאמן רשתות, בפרט כאשר אנחנו איבדנו את כל המושג הזה שנקרא, את כל הלהיט הזה שנקרא קונבולוציה, אוקיי? בואו נלך לעוד, סתם אני אספר לכם עוד כל מיני הגיגים על, על הכיוון הזה. פה יש תוצאה של אושרי חלימי ביחד עם עידו, המתרגל שלכם, ועוד קבוצה של אנשים, שמה שהם עשו זה עשו את שאלו את השאלה הבאה. בואו נגיד שמישהו נותן לי תיאור של אובייקט, אוקיי, מישהו נותן לי את האובייקט הזה, יש לי הרבה משולשים שמרכיבים את האובייקט, בפוזה מסוימת, בפוזה כזו. וכרגע מישהו סרק בדיוק את אותו אובייקט בפוזה אחרת, ולא מספר לי מה הקשר בין הפוזה הזאת לפוזה הזאת. אנא שחזר לי את הבן אדם Q בפוזה. כלומר, תביא לי את הבן אדם Q עם הפנים שלו, עם הכל, לפי הפוזה P. ומסתבר ששימוש בארכיטקטורה של הרשת שהראיתי לכם קודם, כאשר אני משתמש איתה בתור מה שנקרא עם קוד, ואחרי זה דיקודר, מסוגל להביא את הבשורה בצורה לא רעה, למעשה הכי טוב ממה שהיה ניתן לעשות עד היום. אז שוב פעם,
השאלה איך מאמנים, ואנחנו מאמנים בצורה שהיא נשענת חזק מאוד על שיטות אקסיומטיות שעליהן אנחנו נעבור בקורס, אז מסתבר שהדבר הזה עובד בצורה לא רעה בכלל. כן, ואם אנחנו משתמשים במה שנקרא עבודה, אוקיי, כרגע אני אכניס לכם מושג חדש, וזה המשולש הזה. המשולש הזה נקרא לפלסיאן, אני מניח שאתם ראיתם אותו בקלקולוס שלכם, ומסתבר שהמשולש הזה, כאשר הולכים ומסתכלים עליו בתור אופרטור, מסתבר שאני יכול לכתוב את המשולש הזה כאשר אני עובד על פונקציות בתור אופרטור, ואני הולך ומפרק אותו לערכים העצמיים ולווקטורים העצמיים שלו, נותן לי עולם שמאוד מאוד נוח, ואנחנו אולי נראה אפילו שאופטימלי לעבוד בו כאשר אני מתאר צורות. הדבר היפה במרחב הזה, שהוא מאפשר לי לפעול בצורה אנלוגית לקונבולוציה. כמו שפוריה היווה מרחב אנלוגי כדי לבצע קונבולוציה, גם שימוש במרחבים האלה יאפשר לי מרחבים נוחים לעשות קונבולוציות. ואז אם אני מקבל את הטענה הזאת שכרגע סיפרתי לכם פה, אז אני יכול להתחיל להשוות גופים. אושרי במאמר שלה מלפני שנה באמת הראתה שלעבוד בתוך מה שנקרא functional map, כרגע זו כללה אני יודע, functional map network מאפשרת להשוות בין גופים בצורה לא רעה בכלל. אז מה שהיא הלכה זה לקחה עבודה של בחור בשם אורלי טני, החליפה את האימון שלו שהיה supervised באימון שהוא unsupervised, והראתה שהיא מקבלת תוצאות הרבה יותר טובות גם ממנו וגם מהשיטה האקסיומטית, שאנחנו נזכיר אותה בקורס הזה. אז בקורס הזה אתם תלמדו על מה שנקרא multi-dimensional scaling, אחרי זה כאשר שהיא למעשה אלו מכם שמכירים את PCA, את ה-Principal Component Analysis, זה קשור לזה בצורה אינטימית, אחרי זה נכליל את זה למשטחים ונקרא לזה generalized multi-dimensional scaling, ואחרי זה נעבוד במרחב הספקטרלי ונקרא לזה spectral generalized multi-dimensional scaling, אז מכיוון שזה מתחיל להישמע כמו נחמן מאומן, אנחנו נדלג לשקף הבא. בקורס הזה אנחנו נלמד על אורכים. כאשר אני מטייל לי להנעתי לאורך איזשהו מסלול, מזה אנחנו בעצם נתחיל, כן? מטריקה, אורך. האורך בעצם מיד ישרה לי מה שנקרא מטריקה. דרך שבה אני מודד את האורך. אז כאשר אני מטייל לאורך איזשהו מסלול עקומה בדו-ממד, אורך בדרך כלל אני אסמן בתור איזשהו DS, ואם אני מסתכל על זה אינפיניטיסימלית, אז DS בריבוע יהיה שווה ל-DX בריבוע ועוד DY בריבוע, כאשר אני מטייל לאורך עקומה, זאת אומרת אני הולך ואם אני שובר את זה לקטעים הספקטנים, אז כדי לשאול מה ה-DS בריבוע הזה, אני בעצם צריך לקחת את השורש של כמה עשיתי ב-X בריבוע ועוד Y בריבוע. אוקיי, לאורך הקשת הזה אנחנו קוראים אורך קשת אוקלידי, הוא הפשוט ביותר, הוא אינטואיטיבי, אבל בוא נגיד שכרגע בא איזשהו איש חכם, הוא אומר לי, תשמע, כרגע מעניין אותי לדעת לא כמה הלכתי, אלא אני רוצה להיות בלתי תלוי בסקאלה, בסילום, בניפוח, שבעצם עשיתי לכביש הזה. אוקיי, אני רוצה שכאשר אני הולך מהנקודה הזאת לנקודה הזאת, זה יהיה כאילו שהלכתי מהנקודה הזאת לנקודה הזאת. עכשיו מכיוון שאנחנו רק 44 אנשים בתחום, אני רוצה שאתם תחשבו חצי דקה ותגידו לי איך אני מגדיר את הנקרא לזה D tau, שבעצם איתו אני אוכל לטייל מהנקודה הזאת לנקודה הזאת ומהנקודה הזאת לנקודה הזאת ולהגיד שזה אותו דבר. למה זה אמור להיות שווה? אתם יכולים או להרים יד אם אתם מאוד מנומסים או להתפרץ אם אתם פחות מנומסים. למישהו יש רעיון? כן, יונתן? אתה יכול לחלק בו... אתה יכול לדבר או שאתה נראה אם אני יכול לעשות לך אנמיות? אתה יכול לדבר. אתה יכול לחלק באורך הכל... לא שומע לך? דבר? אני אומר, אתה יכול לחלק... כן, לא שומעתי? שומע. אני? כן, שומע. אוקיי, אני אומר, אתה יכול לחלק באורך הכולל, באינטגרל עצמו. כן, אבל אף אחד לא נותן לך את האינטגרל עצמו, אני מחפש משהו, אתה צודק מה שיונתן אומר, בוא ניקח את כל האורך של העקום הזה, ומכיוון שאורך הוא משהו שהוא גודל שהוא, אני יכול לנרמן אותו תמיד לאחד, ניקח ונקפל תמיד את כל הכביש שלי לאורך אחד, או נבחר שתי נקודות, למשל הנקודה הזאת והנקודה הזאת, תמיד נגדיר אותה בתור אחד,
וכל היתר יהיה בדיוק אותו דבר. אבל אני רוצה משהו אינפיניטיסימלי, משהו שלא יהיה תלוי בגודל גדול וארוך. בוא נחשוב שאני נוסע עם מכונית לאורך הכביש הזה, בוא נחשוב על זה ביחד יונתן. אני נוסע עם מכונית לאורך הכביש הזה, ומה בעצם, ולא אכפת לי כמה אני לוחץ על ההגה, אלא אכפת לי משהו אחר. כמה אני לוחץ על הגז, אלא אכפת לי משהו אחר. רמז, זרקתי את התשובה. חלק מנה. מה זרקתי? אכפת לך אם אתה עושה ימין או שמאל עם ההגה. נכון, מה אכפת לי, זה בעצם הסיבור של הגרדיאנט בנקודה. כן. כן, מה שאכפת לי זה בעצם איזה שינוי אני עושה. אם אני מסתכל על וקטור המהירות, אז מה שאכפת לי זה בעצם השינוי בין הזווית שבה התחלתי לזווית שבה סיימתי, אוקיי? וזה בעצם, זה בעצם אורך קשת שהוא לא תלוי בסילום, הוא לא תלוי בניפוח. למה חשוב לי להתעסק בגדלים כאלה? חשוב לי להתעסק בגדלים כאלה, כי בעצם במקרה הספציפי הזה, כן, ה-D-Tau שלי הוא שווה לאיזשהו גודל שנקרא הקמומיות. בואו ניקח ונעשה את זה ככה. הוא D-Teta קראתי לו, כן? אז הוא תלוי באיזשהו גודל שנקרא הקומיות, כפול אורך הקשת האוקלידי. מסתבר שהשינוי הזוויתי בווקטור המהירות הוא לא אחר מאשר אחד חלקי רדיוס המעגל שנושק לעקום בכל נקודה. אם תחשבו על זה, זה בעצם התאוצה כשאני נוסע במהירות קרובה לאורך העקום, כפול האורך הקשת האוקלידי. אנחנו נוכיח את המשוואה הזאת בהרצאה שלנו. אבל מישהו המציא לי מין אורך כזה. מה שזה אומר שמישהו נותן לי עוד דרך למדוד מרחקים על פני עקומים. והעובדה שיש לי שתי דרכים למדוד מרחקים על פני עקומים, או לצורך העניין על פני משטחים, היא דרך מאוד מאוד מעניינת לבנות מה שנקרא פיצ'רים, או פיצ'רים מושכלים, כאשר אני מתייחס למשטחים. אז אם למשל אני לוקח את אותו אופרטור לפלס, לפלסיאן שדיברתי עליו מקודם, וכרגע אני לא אקלל יותר מדי, אבל אני דוחף לו משהו שנקרא מטריקה, והוא הופך להיות טיפה יותר מסובך, אבל תחשבו על זה בתור מטריצה שאני מפרק אותה. אז אם אני מסתכל על הפירוקים של המטריצה הזאת, ואני צובע בערכים שלה את הגוף, אז ככה הם יראו. בחלק העליון אתם רואים את ה... נקרא לזה תדרים, אוקיי? את התדרים מהתדר הנמוך עד לתדר הגבוה, אוקיי? ובחלק התחתון אתם יכולים לראות את התדרים מהתדר הנמוך עד לתדר הגבוה, כאשר אני משתמש בשיטה אחרת למדוד מרחקים על העירייה. במקרה הזה זה שיטה שהיא אינווריאנטית לסקאלה, אני בכוונה דוחף כרגע אינווריאנטה, בלתי תלויה בניפוחים. אז זה אומר שאני בעצם, וגם את זה אנחנו נוכיח בקורס, זה אומר שאני מכפיל בעצם את האיברים של המטריקה, ואנחנו נסביר מה זה מטריקה ומה זה בהרצאה השנייה שלנו. אני מכפיל באיברים של את האיברים של המטריקה במשהו שנקרא עקומיות גאוסיאנית, גם את זה אנחנו נלמד בקורס. אז אני זרקתי לכם בכוונה כל מיני מושגים שכרגע הם תתייחסו עליהם בתור אוויר, אבל הם מאפשרים לי להגדיר, אם תרצו, שני סוגים של מרחבים שאיתם אני יכול לעבוד על הצורה. ואז אני יכול לעשות איזשהו טריק, ואני בעצם יכול להסתכל על המכפלות הפנימיות של שני הבסיסים האלה, ולייצר מין מטריצה שמאפיין כל סוס במקרה העליון או כל אישה במקרה התחתון, ומסתבר שהמטריצות האלה מהוות סיגניצ'ר, מהוות חתימה לגופים האלה, אוקיי? אז שוב, על ידי העובדה שאני יכול להמציא שני דרכים למדוד מרחקים על אותה יריעה, אני מסוגל להגדיר את האינטראקציה בין בין הוקטורים, בין הבסיסים שנוצרים מהמרחבים האלה, ועל ידי מספר קטן של אלמנטים אני מסוגל בעצם לייצר חתימות לצורות האלה. עכשיו, אני לא אגיד שמחר אתם הולכים להשתמש בסיגניצ'רס האלה כדי לפתור את כל בעיות היקום, אבל ברגע שאתם תרגישו נוח וחופשי לעבוד עם החתימות האלה, אתם תוכלו לפתור בעיות בצורה הרבה יותר יעילה, ויעיד על זה המתרגל שלכם עידו, כאשר אתם תידרשו לקחת וכרגע למשל לייצר, הם נורא אוהבים, הסטודנטים נורא אוהבים לתת את הדוגמה הזאת, סקייפ תלת ממדי, אוקיי? אתם רוצים לשחזר את עצמכם ולטייל מול, ולהזיז את עצמכם, אז תוכלו לעשות את זה בצורה פשוטה יחסית. אז פה זה רק להראות שאם אנחנו כרגע לוקחים כל צורה ומשקנים אותה, מחליפים אותה בסיגניצ'ר הזה, ובודקים את המרחקים בין הסיגניצ'ר הזה אלה,
ואחרי זה עושים משהו כמו PCA, אז מקבלים פה קלאסטרים, כל נקודה פה מייצגת אובייקט מאותו identity, אבל בפוזה שונה, זאת אומרת, פעם אחת אומרים את האדם למעלה, לצדדים וכן הלאה וכן הלאה, ואז אתם רואים שכל האנשים נראים פחות או יותר אותו דבר מבחינת הפיצ'ר שלהם, אבל אתם רואים שהבחור השמנמן הזה והבחורה פה בעצם מתערבבים אחד בשני. אז זה סיגניצ'ר טוב, אבל כנראה שלהבדיל באופן מוחלט בין אנשים צריכים לעשות טיפה יותר טוב. בואו נדלג על עוד עבודות בתוך המרחבים האלה, עבודה מאוד מעניינת של עמית ברכה, אני בכוונה מציג אך ורק עבודות מהשנה שנתיים האחרונות, או שלוש שנים האחרונות כדי להיות רלוונטיים. עוד עבודה מעניינת זה, אני רוצה כרגע להסתכל על תמונה שניתנת לי במחשב, וממנה לגזור את הגיאומטריה כאילו הייתי רואה את זה בשתי עיניים, זאת אומרת ממש את המרחק של כל נקודה מהמסך או מהצופה. איך אני עושה את זה? לקבל היום גיאומטריות מדויקות של אנשים מאוד מאוד קשה, כמעט בלתי אפשרי. המכשירים מאוד מאוד יקרים, עולים מתחיל מ-$70,000, אם אני רוצה את זה בצורה מדויקת, כרגע אנחנו קיבלנו את הזכות לקנות אחד כזה למעבדה. אז מה שעשינו זה בעצם בנינו סימולטור שמסנטז אנשים, סימולטור לינארי, וככה האנשים האלה נראים. אוקיי, הסטודנט בשם אלעד ריצ'רדסון בנה את הסימולטור, מכיוון שהסימולטור הזה לינארי והוא גם יודע לייצר אקספרשנס, אז האנשים האלה נראים כל אחד כמעט כאילו שהוא חטף סטרוק. זה מה שקורה כשאתה עובר לעולם לינארי. אבל מה שזה מאפשר לנו זה לקבל את הצורות וגם את הגיאומטרי שלהם כמעט בחינם. עם זה אנחנו יכולים כרגע לאמן רשת רגילה. אז בואו ניקח ונאמן רשת רגילה, אנחנו משחקים בעולם הלינארי על ידי מספר קטן 300 פרמטרים ומסנטזים הרבה מאוד פנים, מהפנים האלה אנחנו יכולים להזיז, לשחק עם התאורה, אנחנו יכולים לקחת איזה רקעים שאנחנו רק רוצים ולשים מאחורי הפנים האלה, אני מקווה שזה מגיע אליכם, ואז עם הדאטה הזה אני יכול כרגע לקחת את הפנים של דקפריו, לדחוף את זה לתוך הרשת שלי ולקבל את הגיאומטריה, אוקיי? אז אימנתי רשת שיודעת להסתכל על פנים ולהוציא את הגיאומטריה של הפנים. אבל תזכרו שבעצם יש לי עולם לינארי של השחזור. איך מהעולם הלינארי הזה שמוציא לי משהו שהוא נראה מאוד מאוד חלק, אני בעצם יודע להוציא את דקפריו עם ה-fine details שלו. אז הטריק שעשינו זה בעצם, אם אתם תזכרו במה שנקרא בבדיחה הקודמת, יש לי מישהו שירים יד, אם זאת שאלה כרגע רלוונטית, אני אעשה לך, בוא נבדוק אם אני יכול לעשות לך. אניוט. יונתן? לא, זה כנראה עוד נשאר מהפעם שעברה. צריך להוריד את היד. להוריד את היד. אז בעצם מה שעשינו זה עשינו את התרגיל הבא. השתמשנו באותה שיטת שחזור שמסתכלת על הקשר בין הנורמלים לבין הצבע, והוספנו אותה לשחזור הלינארי. כלומר, אם השחזור הלינארי נראה, וואי, זה קשה. נראה ככה, אז השחזור, אז תוספת השיטה האקסיומטית שהראיתי מקודם, זאת אומרת, לקחת את ה... נורמל, שעושה דוט פרודקט עם מקור האור, ככה שיהיה כמה שיותר דומה לתמונה שאני מקבל, אני יכול להשתמש בזה על מנת להוסיף את מה שנקרא תדרים גבוהים, מה שיכול להוסיף לי את המידע הטקסטורלי הזה לתמונה. ואז אמרנו, רגע, אם יש לי פה משהו שאני יכול להגדיר אותו בתור לוס, כלומר בוא ניקח ונגדיר את זה בתור לוס, אז בואו ניקח ונאמן רשת שתעשה את העבודה הזאת. אז זה מה שעשינו במאמר שני, כלומר כרגע אימנו גם את החלק השני על ידי זה שאני משתמש בחלק הראשון בתור לוס, וקיבלנו תוצאות לא רעות בכלל, ולאחר מכן, זה מעניין, זה היה אמור להיות וידאו, ולאחר מכן מה שעשינו זה אמרנו רגע, למה לי בכלל לעבור באמצע דרך החלק הליניארי? בואו נעשה את זה end to end, פיקסל to פיקסל, ואכן קיבלנו תוצאות לא רעות בכלל. בואו נראה. ככה זה נראה היום. מקווה שאתם יכולים לראות שאכן יש פה משהו. ככה זה נראה, אז שוב פעם, זה האינפוט, מה שאנחנו רואים פה בצד שמאל זה האינפוט,
וזה האוטפוט של המערכת שבעצם יודעת לשחזר. עכשיו, יש איזשהו קטע בין כמה המערכת רגישה לעומת כמה היא מדויקת. ומסתבר שככל שאני משחרר את הדיוק, אני מסוגל לעשות אותה פחות רגישה לאוטליירים, אבל אני לא ראיתי אף אחד שאפילו 3 שנים אחרי מגיע לתוצאות יותר טובות ממה שפרסמנו באותה תקופה. עוד דברים שאנחנו נתאר בקורס, זה איך לקחת ולבנות סינתסייזר, לא לינארי, אלא שמשתמש בג'נרטיב אדברסריאל נטוורק, למעשה סינתסייזר מאוד מאוד פשוט, עבודה של גיל שמע עם רון שלוסברג, שמה שהיא יודעת לעשות, זה לעשות סינתזה לפנים, לא בעולם לינארי, אלא בעולם נלמד, ככה זה נראה, אתם יכולים לראות שאף פנים פה זה לא פנים אמיתיות, ואני מקבל לא רק את הפנים, אלא גם את הגיאומטריה שלהם. מאוד חשוב, גם את הגיאומטריה של הפנים. אז אם אני הייתי הולך על העולם הלינארי, והנקודות הצהובות פה זה כל נקודה מתארת פנים, והמרחקים בין הנקודות מתארות מרחקים בין פנים על ידי איזשהו face recognition algorithm, אז אתם יכולים לראות שהעולם הלינארי מביא לי את הנקודות האלה שמפולגות בצורה יחסית אחידה, כלומר, אם הקלאסטר הזה למשל של הפנים הוא אסיאתי, אפרו-אמריקן וקוקייז'יאן, אז המודל הלינארי, 3DMM, מה שנקרא, מביא לי את כל הנקודות בתור חתונה של כולם. בעוד שהעולם האמיתי כנראה מעדיף לשמור על השייכות האתנית, לפחות סטטיסטית. אוקיי? אז מסתבר שאפשר ללמוד על ידי גנים בצורה מאוד יפה את הגיאומטריה של הפנים, ככה זה נראה. למעשה מה שעשינו זה התלבשנו על הגן של NVIDIA שיודע לסנתז פנים והזענו לזה את העומק אחרי שאנחנו עושים לו קנוניזציה. אז שוב פעם זה טיפול קלאסי בבעיה גיאומטרית אחרי שלומדים את הפרמטריזציה הנכונה. לפני שאני אומר לכם ליהנות מהקורס, אני רוצה כן לעבור לאוסף שקפים שהכנתי, שמכיוון שיש לי 10 דקות, אני אשמח לדבר על כמה דברים מקצועיים. אז בקורס מה שיקרה, אנחנו בעיקר נעבוד מול השקפים, העברתי לידו את השקפים, הם יהיו זמינים, אני מקווה, כל פעם לפני ההרצאה, ואם לא, אז מיד לאחריה. הם זמינים כרגע. סליחה? הם זמינים כרגע, אפשר למצוא אותם באתר הקורס. סבבה. ובהם פחות או יותר נתאר על מה שאנחנו מדברים. אז רק כדי לשים דברים בפרופורציה מסוימת, כאשר מדברים על עיבוד תמונה, אנחנו מדברים על איזושהי פונקציה שמעתיקה תמונה לתמונה, זה מה שכתוב פה. כאשר אנחנו מדברים על ראייה חישובית, אנחנו מדברים על פונקציה שיודעת למשוך גיאומטריה מתוך התמונה. האמת היא שהיום זה הרבה יותר מזה, כלומר לא רק גיאומטריה או לא גיאומטריה, אלא גם ממש לנסות לתת תבונה, לתת איזושהי הבנה, ופה אנחנו צריכים להגדיר בדיוק מה זה, לאובייקטים שאנחנו רואים בתמונה. בעוד שקומפיוטר גרפיקס או גרפיקה חישובית זה בעיה הפוכה לבעיית הקומפיוטר ויז'ן, כלומר תן לי גיאומטריה ומהגיאומטריה תייצר לי תמונה כמה שיותר יפה. אז שוב, I זה תמונה, G זה המודל הגיאומטרי. לאחרונה נכנסו כל מיני דברים שמבלבלים ומבלגלים את הכל. למשל, אם אני יודע לשים אובייקטים אמיתיים בתוך מרחבים וירטואליים, אז זה נקרא virtual reality, augmented reality זה בדיוק ההפך, כלומר לקחת אובייקטים אמיתיים ולשים בתוך, אובייקטים וירטואליים ולשים בתוך מרחב שהוא אמיתי, פוקימון, כן, פוקימון גו, אלו מכם שזוכרים, והתחום שנקרא geometry processing זה לקחת איזשהו מודל גיאומטרי, למשל אותם משולשים שמרכיבים את העירייה שדיברתי עליה, ו להחזיר מודל גיאומטרי אחר, למשל להחליק אותו, לשפר אותו, כאשר אנחנו צריכים להבין בדיוק מה זה השיפור הזה. אוקיי, אז יש לנו את הבסיס של מה שאנחנו מדברים. כאשר אני מדבר על הקומים, בדרך כלל אני מדבר על הקומים במישור, בהתחלה נדבר על הקומים במישור, הקום במישור, אנחנו נגיד שהוא פרמטרי, אם יש לי איזושהי העתקה, ואני קורא להעתקה הזאת C על שם קרב, מאינטרוול, למשל אינטרוול יחידה, ופה, מכיוון שהאינטרוול הוא אינטרוול יחידה, הדבר הזה שייך למשל ל-R1, מכיוון שהאינטרוול הזה הוא אינטרוול יחידה, אני אומר שהעקום שאני דן בו הוא חיה חד-ממדית.
והעתקה ל-R2. למעשה, אני יכול גם להעתיק את העקום החד-ממדי שלי ל-R3. אז אני אומר שהעקום שלי הוא עדיין חד-ממדי, אבל העולם שהוא חי בו הוא עולם תלת-ממדי, אוקיי? תחשבו שבעצם כרגע העקום שלי חי לא בעולם חד-ממדי, אלא בעולם תלת-ממדי. במקרה הספציפי הזה, אני אומר שהקוד-דימנשנליטי הוא לא אחד, כמו במקרה של העתקה למישור, אלא שניים. אני לוקח את המספר הממדים של המרחב המשכן, ומספר הממדים של האובייקט שאותו אני משכן, האובייקט המשוכן, ואני מחסיר ביניהם, ואז אני מקבל את הקוד-דימנשנליטי, אוקיי? אז יש לי עקום פרמטרי במישור, ויש לי עקום פרמטרי שיכול להיות בתלת ממד. כאשר אני מדבר, כאשר אני לוקח את העקום ואני גוזר אותו לפי הפרמטר שלו, אני מקבל את וקטור המהירות, כן? CP. למישהו יש רעיון באיזה כיוון הוקטור הזה יצביע בכל נקודה ונקודה? תתפרצו, תרגישו חושב להתפרץ. שצריך לעשות לכם אנמיוטים. משיק. כן, משיק. אני מקבל משיק, וזה נקרא וקטור המהירות. כן? כאשר אני גוזר, תחשבו על פי בתור זמן, וכאשר אני גוזר את ההעתקה שלי ביחס לזמן, אני מקבל את וקטור המהירות. אם למשל אני רוצה לנסוע במהירות קבועה, אז אני נדרש לעשות איזשהן פרוצדורות, ואנחנו נדבר על זה בקורס. אוקיי, אז סיכמנו בקצרה את כל מה שקשור לעקומים. מה זה משטחים או יריות דו-ממדיות? אני אדבר על יריות מממדים נמוכים, אני אשאיר את הממדים הגבוהים לרונן תלמון, לפרופסור תלמון. אז מה זה בעצם משטח? כאשר אני מדבר על משטח, במקרה הכללי אני מדבר על העתקה מחתיכה מ-R2, זאת אומרת, תחשבו שאני לוקח, אנחנו קוראים לזה UV parameterization, איזושהי חתיכה מ-R2 ובלי הגבלה, נגיד שאני זז בין 0 ל-1 ל-0 ל-1, והמשטח שלי מעתיק את הדבר הזה למשל ל-R3. אבל לא חייב להיות R3, יכול להיות גם R4, R5, R6, שוב פעם, קודימנשנליטי. אז במקרה הזה, אם אני מעתיק ל-R3, כלומר, אם יש לי יריעה, אני בכוונה מצייר את זה בתור מין דבר כזה, אם יש לי יריעה כזו ב-R3, אז בעצם אני העתקתי כל נקודה במישור הפרמטריזציה לנקודה בתוך R3, כן? זה R3. אוקיי? אז זה לגבי משטחים ועקומים. עכשיו, כמובן שיכולים להיות לי ורצוי שיהיו לי עקומים על גבי המשטח. למשל, אם אני מטייל פה על המישור הפרמטרי, לאורך הקו הישר הזה, כנראה שההעתקה שלו תהיה מין עקום על גבי המשטח, או אם אני הולך על הקו הישר הזה, כן? אז אם זה U וזה V, אז פה אני הולך, במקרה הזה אני הולך על עקום שהוא שווה V, ובמקרה הזה אני הולך על עקום שהוא שווה U, והם יועתקו לשני עקומים על גבי המשטח שלי. עכשיו, כמובן שאם פה יש לי זווית של 90 מעלות, אני לא יודע מה הזווית שיש לי פה. למעשה, ההעתקה היא ההעתקה בלינארית, ומי שתופס את ההעתקה הזאת בצורה מאוד מאוד יפה, זה מטריצה, כן? הרי תחשבו, כדי לקחת ולהוות את הקורדינטות האלה לקורדינטות האלה בצורה מקומית, אני נדרש לאיזושהי מטריצה. אתם פעם קראתם לזה קוביאן, בקורס הזה אנחנו נקרא לזה המטריקה. ואני אך ורק נותן כרגע אינטואיציה, אנחנו נלמד בדיוק מהי המטריצה הזאת ואיך לשחק איתה ואיך להבין מה היא עושה ואיך לשים אותה בתוך אותו אופרטור מעניין שנקרא לפלסיאן. אז כאשר אני לוקח את המטריקה ומוסיף לה לפלסיאן, זה נקרא לפלס בלטרמי, נלחסן את זה, נבין למה זה יפה, למה זה טוב. ולמעשה אנחנו נסתכל על עקומים לא רק בצורה המפורשת שלהם, אלא גם בצורה של ייצוגים סתומים. אז אני יכול להסתכל על עקום במישור בצורה הפשוטה שלו, כלומר, מה שנקרא עקום פרמטרי, אבל אני גם יכול להסתכל בעקום במישור בתור, בוא נחשוב שמישהו נותן לי את זה בתור תמונה, שחור בפנים, לבן בחוץ, והעקום מוגדר לי בתור ה-threshold set, של השחור בוא נגיד שזה פלוס אחת, ולבן בוא נגיד שזה מינוס אחת,
אז הקום שלי מוגדר בתור ה-threshold set, כלומר אוסף כל הנקודות שבהם הפונקציה שלי, כן, נגיד שהפונקציה היא פי. שלום. מישהו כרגע נכנס אלינו. אז בקיצור, אנחנו, יש לנו פלוס אחד ומינוס אחד, ואנחנו בעצם מחפשים את אוסף הנקודות שבהן הפונקציה שלי מקבלת את האפס. אוקיי, תחשבו על זה בתור איזשהו הר, ויש לי את שפת הים, כן? אז מה שנמצא מתחת לפני השטח זה המינוס שלי, מה שנמצא מעל זה הפלוס, וקו הגובה שמתאר את שפת הים הוא בעצם העקום שלי. זה נקרא ייצוג סתום, או implicit representation, אוקיי? implicit או סתום בעברית. ומסתבר שייצוגים סתומים חשוב לעבוד עליהם, מכיוון שהתמונות שלנו יכולות לעבוד ייצוגים סתומים לעקומים. ואם למשל אני ארצה לקחת ולהחליק עקומים או להפעיל עליהם איזשהם פילטרים, אז מסתבר שבייצוג הסתום יהיה לי לפעמים הרבה יותר קל להפעיל את הפילטרים האלה לעקומים מאשר בייצוגים המפורשים. בקורס הזה אנחנו לא נדון יותר מדי בהפעלת פילטרים זמניים, למרות שאני כן אכנס לתוך המושג שנקרא הסרפס, אני כן ניקח וקצת נזיז את העקומים באיזושהי מהירות, וגם את המשטחים באיזושהי מהירות, והסיבה שנעשה את זה נובעת מתוך העובדה שאנחנו יכולים לקבל מה שנקרא משוואות חום, ומשוואות חום יולדות את האופרטור של לפלס בלטרמי, והאופרטור של לפלס בלטרמי סוגר לנו לופ על להבין איך לעבוד עם משטחים. אז אני כן אתן את האינטואיציה, אבל מי שירצה, אני אשמח להפנות להרצאות נוספות שדנות בכל מיני תכונות של ההזזות של העקומים האלה. בנקודה הזאת, נראה לי שאני אשמח לענות על שאלות, אם יש, אם לא, אנחנו ניקח 10 דקות הפסקה, ולאחר מכן רוני ניקח. אז אם יש שאלות, מנהליות, לא מנהליות, פשוט תרימו יד, אני אעשה לכם מניות, אני או עידו. אז אם הכל שקוף וברור כמו בטון, אז נשמח להיפגש עוד 10 דקות. טוב, אז I'm muting myself.